שלום לכם ילדים חמודים. תנחה הרב יואל. בוקר טוב ילדים מתוקים. בוקר טוב הרב יואל. מה זה? לא שומעים אתכם. בוקר טוב ילדים חמודים. בוקר טוב הרב יואל. מה שלומכם? ברוך השם הכל בסדר. תודה רבה. משה אמר לו, אם כך תבוא אליך עוד מכה, פרעו, אתה תקבל עוד מכת שכין. משה ואהרון לקחו פיח, זה הפירורים שאחרי שעושים מדורה נשאר אפור כזה פירורים. הם לקחו פיח ככה כמות גדולה שלנו והעיפו באוויר, והפיח התפזר ונהיה בכל מצרים מכת שכין. שכין זה פצעים בכל הגוף, פצעים, זה ממש כואב, אפילו להתלבש אי אפשר, כל נגיעה זה כואב, אפילו החרטומים שהם היו החכמים של מצרים לא יכלו לעמוד לפני פרעו ולעזור לו או לייעץ לו, כולם נשארו בבתים. ופרעה הסכים להוציא את בני ישראל ממצרים? לא. את ישראל לא אשלח, הם יישארו לעולמים, עם של אבא דין. ואז הם קיבלו מכה נוספת. מי יודע איזה מכה? דין. שני. ברד. את ברד. אנחנו נספר על מכת ברד בפעם הבאה. מכת ברד. משה רבנו בא לפרעו ואמר לו, פרעו, אם לא תוציא את בני ישראל ממצרים, ירד פה ברד חזק מאוד, שיכול להרוג אפילו את החיות ואת כל מה שיש מי שנמצא בחוץ. אז תוציא את בני ישראל. אבל פרעה לא הסכים. ואז השם הביא ברד. ברד ענק. אתם יודעים מה זה ברד? זה קוביות כאלה שיש להם קרח. עם קרח. אבל במצרים זה היה כדורים גדולים, כמו כדור. וזה נופל מהשמיים, בום! בום! אה, מישהו מקבל כדור של קרח, בום! אז זה מתפוצץ על המטריה וגם קורע אותה ושובר אותה. אז במצרים ירד ברד חזק מאוד. כזה גודל. מאש בתוך. ובתוך הברד היה אש. אז אם היה עכשיו מצרי שרוצה ללכת החוצה, אני לא מפחד, אני הולך. פתאום הגיע ברד, בום. כל הברד נופל עליו. אבל על בני ישראל לא היה ברד. פרעה הסכים להוציא את בני ישראל ממצרים? לא. את ישראל לא אשלח, הם יישארו לעולמים. עם של אבא? וכך הייתה מכת ברד. תודה רבה ילדים חמודים. תודה רבה. להתראות ילדים מתוקים. להתראות. שלום.